עוד. כשאני לבנה לעטוף את כל הכלבים, אף כלב לא יוצא, אף כלב לא זז, אתה עוקב אחריי. יופי. אחד, שניים. גומיה אחת על הצד הזה. גומיה נוספת. יש שם עוד גומיה. על הצד השני. היא נפלה למטה, נכון, אבל... אין עוד גומיה. אחד, שניים, שלוש. שימו לב. נדמה את הכלב שהוא בחר למלך את השבירוש, היה רשע. דבר אחד הרג אותו, מה שהרג את בלעם, שהיה רשע, שניסה גם להרוג את עם ישראל. כל הרשעים האלה יחוסלו במהרה. את כל הכלבים אני ממקם. איך בלעם הרשע מת? ב... את כל הכלבים אני מכיר בקצה חרב מהעיר נצור, רבותיי. אני אנסה לתקור באוויר אחד. בין 54 הכלבים, 50 שפטרו. הוא מקווה שכלב זה יתאים לכלב שרועי בחר ושאלה סגב חתם הסיכוי אם בכלל יתפוס אחד זה אולי אחד ב-50 גלם בואו נראה שימו לב אחד נשאר בקצה אחר בכל המספר גם שבחרת רועי מה מפרש? שבוע, תודה רבה לך. זה הכלב שלך? לא. זה הכלב שלך? תנו לו לחיות כפיים! הם גרוזינים פה! חבר'ה, נופעתי ברואה ולוד, הם גרוזינים! ביקשתי שטר של 100 דולר, הביאו לי את המכונה, אמרו לי, תדפיס אתה. 100 דולר, אמרו רבותיי, למי יש? דולר, לא יש! מה זה דולר? דולר של... תראי. יש לי, כמה יש לו? 100 דולר, 100 דולר, 100 דולר, 50 דולר, למי יש? יש? יש לך אלף? רוצים לנסוע מפה לתחרות תזמין מתנה בלאס וגאס. מקום שקר אחר. זה קצת תהיה לא כדאי. לנסוע לרגל. טוב, גם אני מכיר את דולרים. ודאי, להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבל שטר, למי יש שטר? 200 שקל. 50. לא, מישהו מבוגר, יש פה, יש לך. כמה? לא בטוח, לא זה בטוח. כמה יש לך? בואו אתה, בואו, אתה מסתיים מאיתנו, אתה לא... אין למי שמכם, בואו, יש לך כמה, אני מגיע. מוצאתם מכם, לא? יש למישהו עוד 100 שקל? לא יודע מה? מה הנה, טוב להיות כוסף, מה אתה מבקש אתה מקבל כסף? מה אין לך שם? בואו, הנה, שאתה, הוא, אתה לא כמה שבואו, אתה עובד, על איזה משובח. בואו, לא, אני צריך להגיע, בואו, בואו תשאר איתנו, אתה בואו. בואו. זה המתאים שמשלים לי שאלה? תחזיקי את זה. לא, זה היה שם. זה היה מהשם שלך. אני לא מתכוון בית. בוא תעלה לך, תנו לו מחיאות כפיים. תודה רבה, אתה קשה. שי, שי, ואיכן? בני ברק? באת לפה, יפה מאוד, איפה אתה לומד, שי? חבאת, יפה. שי, ככה, כשאת מכשיר הכתיבה, את שמך תחתום על השטר בגדול, כדי שנוכל לזהות אותו. כן, תחתום. אז תראה, שי. חמש, ארבע, שלוש. בכל העולם, שי, בכל העולם. חמש, ארבע, שלוש. יש! חמש, ארבע, שלוש, השם שי, 200 שקלים, הדיוקן של... יודעים? 200 שקלים זה פורים. נוסעים מפה הישר לטיסה לארצות הברית, נכנסים. 200 שקלים להמר, כמה זה בדולרים? כמה זה בדולרים רבותיי? כמה ילדים? 60. 67. 67. תראה איזה נאום כאן,
מה אתה מנוי על הגלובוס? מה זה, ילדים היום אתה שואל אותם גם... אתה נכנס עם $60 האלה, 67, הוא אומר, ולאחר רגע, עם כמה אתה רוצה לצאת? רוצה לראות את זה עוד פעם? אבא שלך נכנס שם, תרשיב איתו. רוצה לראות את זה עוד פעם? יש לך עוד מתיים? מה אומר? אני לא יודע לעשות את זה בברס. למי יש עוד 200 שקל? אתה כבר לא מאמין בי, אה? שי, שים לב. זה התחלה של התרגיל. אתה לא פה? אני מסתכל את הסכויה. לקבל את השפעה. ולמדתי בלילים בלום בתל אביב, זה נמוזיני, זה נחמד לי, רק תפנה. נכנסים לו, שתה של דולר, מקבלים, נכנסים, שאני רציני ביותר שם, הוא חוקר בחברה, שאני חלט, שאני אין על החיים. הנה, אבא איתי לחייר, שאני גם לחייר. אבל זו רק ההתחלה, עכשיו התחיל מסע התלאות של השטרות. שי, אני מוציא מהתקה. הנה. מכניס את ה-200 שקלים, שי. זה קומי, מותר לשחק עם כסף, נכון? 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 ה-200 שקלים פה? יופי. שי, תסתכל, תסגור אותה טוב. תעזור, תסגור. 200 שקלים, זו אתה מעטפה. זו אתה מעטפה, יופי, אתה אחראי. 200 שקלים במעטפה, אבל אני רוצה שתבדוק, תרגיש. תרגיש, יש שתי מעטפות נוספות שמכילות שתי פיסות נייר לבנות. מעטפה אחת, מבחינת השטר של שי. או זו. שי, בנסבי גסורי, בחרת במכונה, זכית. לא בחרת, בכית. איזה אתה בוחר? בלבד ואיתך? טוב, מה אתם אומרים? איזה 200 שקל? איזה נייר? זה רולטה שמפסידים בתמיד. לא, לא. אני אעזור לך. אני אסתמד את שלושתם. השופטי, סימן מיוחד. שלוש. שי, יש לנו שלוש. איזה מהם אתה מוכר שי, כולנו במתח, כי אתה כאילו מתחיל לקבל חום ותאוצה. איזה? אין או שלוש? אין? אין. זה אין? לא. זה אין? זה אין. יכול להיות שטר, יכול להיות נייר, זה כולה. רואים? רואים? כולו למד לבחור. שי, יושיט את היד קדימה, בבקשה. את קדימה לאיפה, תעשה כמובן גם. קדימה, טלפון, אתה יודע, משהו שאתה יודע, תאמין. קדימה, שי, קצת לחמם את זה. יד למעלה. נהדר, נהדר, בעזרת השם. אנחנו נצליח. חייך, תחפש את זה לחירות. תגיעו בזכות. העסק, מה אני אגיד לכם, מתחמם, נכון? אבא של שי, העסק מתחמם מאוד. גורלה של שתי מעטפות אלה, בכלל, היא נשמתו. כן, אני משומע את עצמי טוב. עכשיו אני אומר לך, אין דבר, עברו 200 שקלים, אה? לראות את התורים על ה-200 שיצאו מהעיניים שלך, ונסתרבים ככה. איזה להבה. אתה יודע מה, שי, אני צריך להתחפר, אתה מבין, אני אגיד את זה. אני מחזיק את השאלות, אתה מחזיק את הנאום, אני רוצה להחליף. רוצה להחליף? כן, טוב. מה שאתה רוצה, אתה יכול להחליף, אתה יכול, כן? תחזיק. איפה? מה זה לא? אתה יכול להחליף, מה יש לנו? אתה יכול להחליף עכשיו? כן, הוא גם בא לאירוע, אתם שיתם כאן, אני אמרו לו 200 שקלים. שימו לב 200 שקלים, זה יש מעניין. איזה רק פעם להיות? וואו, איזה יש.
אני לא גם לבד. המטפה היחידה ששי בחר מחילת השטר של 200 שקלים, שי? ניסה, תראה לכולם, תנו לו מחיאות כפיים על המחירה הנכונה, שי, תראה להם את המטפה, השטר, תודה רבה לשי, מה? מה אתה רוצים? הוא נדבק לי לרגע. שוב. מה אתה אומר? אתה כאילו עושה את ההגבר? תגיד לי שי, אף פעם לא עשית את התרגיל הזה? לא. גם אני פעם ראשונה. מה אני אעשה על הכסף? שי, תן לי כסף, תן לי לדבר לך. שוב. תנו לו תראות כפיים לי שי, זה נראה לך. בוחר במכונה אתה זוכר, אתה לא בוחר במכונה אתה בוחר. תודה רבה לשי, תחזור במקום, תנו לו מחיאות כפיים. כפיים לשי. תודה רבה לשי. מה? אז הוא אומר, אין לי מטעי, הוא אמר, אתה רוצה את המטעי? שי. אין לי, ה-67 דולר הירוק שהבאת, נניח שזה ירוק. זיגה, אין לו רב, בטובה. אז הוא אומר, אני שואל, אל תקרא לו, אל תקרא לו, סתם, אין לנו ביטוח לנו. הוא לא הולך, תהיה מטעי. אמרו 200 שקלים פה, זה בעיה, נשרף, נטעות, מה אני אעשה? בדרך כלל זה מצליח, הפעם זה פורים, זה נהפוך, הוא לא הצליח. מה אני אעשה? הבאת לי 200 שקלים, נכון? אני אומר שזה היה ירוק. הנה, 200 שקלים שחור. מה אני אגיד לך, בנה פה. יש שם בנה פה. צביק, שי, אני מצטער למה שאני גם... רוצים שאני יכול לעשות את זה, כאילו נגיש. אל תדאג. אין לי, 200 שקלים, איפה אני אביא לו? איזה כיס? מה אתם... אומרים בכיס, תבדוק. תבדוק בכיס. אומרים שזה בכיס. תבדוק, תבדוק. תבדוק. של פרסי, דפור. אין כיס. לא, זה שום דבר. לא. קח את זה של פתאום, אבל תנו לנו להיות כבית. תודה רבה, יצליגה, נמשיך הלאה. לשי. מה? הוא לא מוותר, הוא עומד על דברים שהם צודקים. אבל מאיפה מביאים 200 שקל? תגיד לי. איפה? איזה המעטפה הזאת, מה זה? זה אוקוס פוקוס אמיתי? מה, אם זה לא אוהב? תראה, כסף תן לי לתת לך, יש לי פה רק ארנק. מה זה? זה כל ארנק הצרוף, יש פה ביטוח אש, זה נגד שריפות. ארנק הצרוף. שום דבר לא יכול להיכנס, לא יכול להיכנס, נכון? יש פה סתם, כמו שאני מבין. שלוש מטרות, אני אומר, תוכלו את המעטפה, נכון? לא. סגורה על ידי כן? כן. תפתח, תוציא את תוכלת המעטפה, תראה לך מה יש בפנים. מה זה? קופסת המטבע, מנענע מעל המטפחת, מגלגל מעל הצבעות, זה לא לוקח הרבה זמן, זה שנה, שנה וחצי, אם תצליחו, מטבע. מעל המטפחת הופכה למשהו שונה לגמרי, לביתה. רוצים לדעת מה זה יהיו כבר? יש כבר. הם עושים את זה. כל שנה שאני מלמד, אני רוצה לשמוע, הביתה הזו היא לא ביתה אמיתית. השפה שאנחנו עושים, קוראים לביתה הזו ביתה דמין. ביצה מוקלטת. הביצה מולכת כל הזמן במקום, אבל בזמן שאני מוקפה, קופסה, בזמן שאני מוציא את המטפחת, בתוך הקופסה, אני מעלה ביחד גם את הדואר. איך הם יכולים לראות זאת מכיוון שזה נראה כך? מבינים את זה כך. בשפה של הפוסקים לעשות קוראים, פלמינג.
בזמן שאני מנענע את המטפחת ועולה לבמה, אני למעשה סוחב את המטפחת לתוך הביצה, בשפה של המוסדים, לזה קוראים לדחוף את המטפחת לתוך הביצה. לוקח אותו ביד שמאל, המטבע מתוך הקופסה, ואני לא... מנענע את המטפחת, והמטפחת הפכה לב. שאלות יש? מה? שאלות? אתם רוצים לדעת איפה? מציבים? מה? איפה מציבים את הביצן? שם עם פלסטיק, מה? תרנגול אמיתית מטילה ביצה אמיתית, תרנגול עם פלסטיק מטילה ביצה אמיתית? לא, היא לא מטילה בכלל. אולי אתם לא מטילה, אבל... שימו לב! אז הרע, כשאתם מחליטים לבצע כסף זה לחברים, לעולם אל תיתנו לאף אחד לשבת לחור. כי הם יכולים לראות את החור של הביצה, לגלות את סוד הכסף ואז לזרוק עליכם ביצים אמיתיות ועגבניות. מה אני עושה עם מישהו כן ראה את החור בביצה? דבר ראשון. דבר ראשון, קורא לה רגועה, נערה. דבר שני, נסיר לאט ובזהירות את החור מהביצה. ודבר שלישי, שובר את הביצה. הבנתם? חמומי. איפה מחיאות כפיים לעוזרת המחננים? כפיים לעוזרת. תודה רבה, יפה לנו מחיאות כפיים. טוב, רבותיי, נהנתם? כן! מה שהיה רוצים עוד? כן! עד מתי? אוקיי? חזק מאוד. שימו לב, אני מבקש משניכם לקשור אותי איפה שאתם רוצים. הכי חזק שאתם יכולים והכי מהר. ולמה הכי מהר? כי אני מבטיח בעזרת השם לנסות ולהשתחרר בפחות זמן שיקח לשניהם לקשור אותי. אם ייקח עליהם שתי דקות, שלוש דקות, ארבע או כל זמן אחר, ולי שנייה אחת יותר $1,000 לשניהם. לא, לא, אתה עושה טעות. למה? אתה צריך לקרוא אותו סביב גופי. ואם אתה נפתח אותו ב-25 מטר לספוק כל... נגיע לפסח ונגיע לשלוש. אני אעזור לך. רגע. שעון סטופ, למי יש? שעון סטופ. שעון סטופר למי יש, אני רוצה, אנחנו רואים יותר מהגיעים אחר. מה לעזור? תגיד השעון סטופר שלך. בוא. הנה יש לו שטופר, לקחת סטופר ממנו. וכל 5 שניות. תעבור פה בבקשה. כשהם מתחילים לקשור, אתה רץ עם השעון, עם הסטופר. כשהם מפסיקים, עצור. תביא לך. $1,000 עבודה. Thank you.
גדיון, מאחורה. עצור, כמה זמן? תעמוד מאחוריי, אם חלילה אני אאבד שבועי משקל, שהרגליים קשורות וגדות יחדיו, קשה מאוד לי. משתדלים להתאזן. אם ניקח להשתחרר, שנייה יותר ולארבע, $1,000 לשניהם. ילדים, לא לנסות לכתוב אותי בתרגיל הזה, זה מסוכן, אז תחשבו להתאמן בבית ולנסות לשאול את המורים בכיתה או את השכנים, זה מסוכן. לא לחשוב על שום רעיון. אוקיי? קח את המיקרופון. אתה יכול להיות איתו אפילו. מה? שלא יגידו פשוט שהוא שותף שלי, תהיה איתו. קח את המיקרופון כל 5 שניות, בכל זאת. יגאל, אולי תיקח $500, תשחרר אותי. יאללה, אתה עובד. משוגע, מה זה? מה אתה עובד? קח, כל 5 שניות, בכל רב. אפשר להתחיל? כן, רק לראות ולרוץ, זהו, תעשו פעם אחת, זהו, זהו. טוב. 5. 10. 15. 20. Thank you.
Thank you.
Yeah, I got it. Yeah, I got it. They don't mind.
נטלי ישראלביץ' ממועדון אביב רשומה אחול החמש. נטלי ישראלביץ' הגיעה? לא הגיעה. מהמועדון של אביב רשומה, מישהו אחר הגיע מהמועדון של אביב רשומה? לא הגיעו, זה נכון? טוב, אז אנחנו נגיד, ואהבת? לרעך. לרעך. כמוך. רבי. עקיבא. עומר. זגלה. גדול. בתורה. כל קומות
התגלותו מבראשית ועד יום יפה, וזה שמערכת פרצת. תחזיק, תוציא פתק מבפנים. כן, הגרלה. כמה מעניין. גם גולן וגם טל, שימו לב איזה שם. טל הארץ, גולן. הגולן שלנו, נכון? גולנצ'י, זכית. תחזיק, תראה לקהל. קח את שמך. כל הכבוד. ואנחנו עוברים עכשיו שוב בקסטה. תוציא אתה פתק. תפני במור. הגיל 3.5 הוא גר ברחוב... מה? עיר גני שומרון. נכון? מי זה? משה החייל, תראו היום, תראו משהו מאוד מעניין היום. זוכים היום במחיאות כפיים והגרלות מי? החיילים שלנו. שלך אני מציע לך, שלא צריך להילחם. ואת עכשיו תוציא. כן. והפעם, כהן שלמה, רמת גן, רוב ביאלי, ואפילו הטלפון במשלח. כל הכבוד. זכית, תלחץ ליד, שיהיו לך ימים של חסד, שלא צריך להילחם יותר, ושתהיה גבר, תודה לך. מה אתה אומר? מה אתה אומר על הפרס? תודה. זאת הגרלה, אבל זה יותר מהגרלה, זה פרס. שתוכל לקרוא את המקום, נכון? מה אתה עושה ביום-יום? מה? לומד? כן. איפה? באושה. ב? בבית ספר אושה, איפה זה? ברמת גן. ברמת גן. עכשיו תגיד לי, מעשה טוב עשית היום? לא מאוחר. לעשות מעשים טובים, לתת צדקה, להיות ילד נאמן על ישראל. ותודה רבה. שלום. כן. והפרס והגרלה. תמונה של הרבי במבט שאומר מיליון דברים בו זמנית. אנחנו עכשיו נבקש מי? אוי אוי אוי, זה בכי שמולה. בכי קורא לנו באמת לא אוי אוי. אני רוצה אמנם פתק. אדום אחד. והפתק האדום מזכה בפרס הגרלה את יעקובוביץ' צביקה בן השמונה. צביקה, בואו נעשה את החלה למעלה. צביקה, תסתובב לקהל, תזיק את התמונה. אתה שמעת למה אמרתי יעקובוביץ'? כן. מה אתה יודע עליו? אתה יודע מעט, תדע הרבה, קח את התמונה, קרא אותה, תבוא לך ברכה הביתה, לך למשפחתך. שיות כפיים. תעלי לבמה. והאימא, אם אתם לא רואים אותו, בואו. תחזיקי מלכת אסתר, תחזיקי. את היא המלכה שתביא את ההגרלה, את הפרס, לילד או ילדה, שיזכו. בואי אימא. בואי אימא. תכניס את הילד מהצד, ותוך כדי הבכי, שיהיה לנו רק שמחו, תוציא את הפתק. תקריא. מי זוכר באופן הזה? פיינסול אלכסנדר, רצת 5 רמת גן. יפה, מי זה? מי זה הנסיך? מי זה בא? פיינסול אלכסנדר. פיינסול אלכסנדר, יש לנו מישהו כזה? כן. בגיל 6. פעם ראשונה. פעם שנייה. נמכר, הוא איננו, מה לעשות? אנחנו לוקחים עוד אחד, לוקחים. תעבבי, תדשדשי. יפה, אדום. מי הוא הסוף? גלזר שקד, אדיור יוסף, בן 11, רותם 40, ותיקים ומחורים. מה? אתה? זה אתה? אתה כבר זכית. אבל אתה זכית כבר, לא? אנחנו נשלח עוד יום של התנצלות עם ישראל בבית האזרח והמדינה. תיתן ודרכנו תהיה ברכה ושלום, אהבת עם ישראל,
ירושלים הנצח, ומנהיגי ישראל שידעו לשמור על מורשת ישראל ועל מה שקיבלנו. צביקה, תאמר שלום לקהל. אנחנו מודים לכל הקהל שהגיע, תודה רבה, תהיו איתנו בקשר כל השנה, ואנחנו נזכה בעזרת השם לביאת הרבי מלך.